בצורה שבה אני אציג במצגת, אני אתן לכם את הכלים לחפש את המנחים. ואז אני מקווה שעם הכלים האלה שאני אתן לך, תוכלי להגיע למעבדות שמעניינות אותך. בסדר? עוד שאלות לפני שאנחנו מתחילים? בואו ניתן לזה עוד איזה... ראית, אני חושבת שכדאי להתחיל, כי אנחנו אחרי זה... גם זה מתואם, זה בסדר, אנחנו מארבע וחצי אצלכם, עכשיו ארבע וחמישה. הכל בסדר. אז בואו נתחיל, ו... אפשר לשאול את עצמי שוב. שמי פרופסור דרורית נוימן, ואני ראש המדרשה לתארים גבוהים. אני אציג לכם כרגע במפגש הווירטואלי הזה שיש לנו, ששוב, הוא ניסיון ראשון בשבילנו, ואנחנו מאוד מקווים שהוא יהיה לכם ולכולנו מאוד אפקטיבי. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים, אני משתפת אתכם בהתרגשות שלנו מהפעם הראשונה הזו. אז כאמור, בפקולטה לרפואה יש לנו מדרשה לתארים מתקדמים, ומה בעצם מחכה לכם היום במפגש הזה שלנו? ביום הפתוח הווירטואלי לתואר שני ושלישי, במדרשה שלנו לתארים מתקדמים, בפקולטה לרפואה. אז אני אתן לכם איזשהו מבוא כללי על המדרשה, ואיך בעצם המדרשה מחולקת ליחידות, ואיך אנחנו מציעים לכם לחפש מנחה, ואיך בעצם כל הדבר הזה עובד מבחינת התארים אצלנו. ואחר כך בשעה 4:30 אתם תתפצלו למפגשים אינדיבידואליים עם ראשי תחומים שונים, כמו שאני אגיד לכם בסוף. ואני גם מקליטה את המפגש הזה, ואנחנו נעלה אותו לאתר של הפקולטה, אז גם תוכלו לחזור ולהסתכל ולהוריד דברים שיהיו לכם רלוונטיים. ובנוסף, העלינו לעמוד הפקולטה באתר עוד איזשהו מקבץ של סרטונים שחשבנו שהוא למעשה משקף מאוד יפה את הלך הרוח ואת הייחודיות של הפקולטה לרפואה, ולקחנו את נושא הקורונה שהוא עדכני ומאוד מאוד נוגע לכולנו, כל אחד מההיבט שהוא רואה, ואנחנו מציגים לכם שם את נושא הקורונה, את המחקר מזוויות שונות בפקולטה לרפואה, מכל אחד ואחד מבתי הספר. אז דוקטור נטליה פרויד נותנת הרצאה מאוד מאוד קצרה, והיא בחוגים הפרקליניים. פרופסור חיטה מוחסן מבית ספר לבריאות הציבור, תספר לכם קצת על מחקרים בהיבט של בריאות הציבור בנושא הקורונה. דוקטור יעל להב מבית הספר למקצועות הבריאות תספר לכם על המחקרים שלהם, ודוקטור מעיין גל מבית הספר לרפואת שיניים יספר לכם קצת על המחקרים שלו. אז חשבנו שזה ייתן לכם איזושהי טעימה לייחודיות הנפלאה של של הפקולטה לרפואה, שבאמת יש לה זוויות מאוד מאוד שונות וייחודיות ושיתופי פעולה נהדרים בין כל אחד מהתחומים האלה. אז מה אני יכולה לספר לכם על המדרשה לתארים מתקדמים? יש לנו כ-700 תלמידי תואר שני וכ-480 תלמידי תואר שלישי, והמדרשה לתארים גבוהים למעשה היא, אנחנו מנחים סטודנטים בתארים במדעי הרפואה, במקצועות הבריאות, בבריאות הציבור וגם ברפואת שיניים. יש לנו כ-100 מנחים בקמפוס, שזה כאן בבניין הפקולטה לרפואה, ויש לנו גם מנחים, כ-300 מנחים בבתי החולים, יש לנו אוסף גדול של בתי חולים שמסונפים לפקולטה לרפואה, כאן ששת בתי החולים האלה זה רק חלק מבתי החולים שמסונפים אלינו. למה בעצם כדאי לעשות אצלנו תואר שני ותואר שלישי? אז קודם כל יש לנו חוקרים שהם מובילים בתחומם בעולם, אנחנו כל הזמן מתחדשים גם במכשור וגם בציוד מתקדם, ויש לנו שילוב באמת ייחודי, בין שילוב יישומי וייחודי, בין רפואה לבין מדע. אז אני חושבת ששאלתם אותי קודם לגבי תחומי מחקר, ואיך בוחרים תחומי מחקר,
וחלק גדול ממה שאני רוצה לדבר איתכם נוגע לנושא הזה. אז איך אני יודע מה מעניין אותי לחקור, איך אני בוחר מנחה, איך אני מחליט מה אני רוצה, במה אני בעצם רוצה להתמקצע. אז יש לנו כמה וכמה תחומים שבהם אתם יכולים לעשות מחקר, אם זה גנטיקה מולקולרית של האדם וביוכימיה, או מיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית, ביולוגיה תאית והתפתחותית, פיזיולוגיה ופרמקולוגיה, אנטומיה ואנתרופולוגיה, ננוטכנולוגיה, פיתוח ויישום תרופתי, יש לנו תחום פתולוגיה, בית הספר לרפואת שיניים מציע מגוון של מחקרים שנוגעים גם לרפואת שיניים וגם לתחומים אחרים, אבל שנעשים בבית הספר לרפואת שיניים. מקצועות בית הספר לבריאות הציבור, אתם יכולים לעשות מחקרים שקשורים לאפידמיולוגיה, יש לנו מסלול בייעוץ גנטי שהוא מסלול כרגע עדיין ללא תזה, בית הספר לבריאות הציבור ובית הספר למקצועות הבריאות, ואחר כך במפגשים יותר מאוחר אתם תשמעו הרבה יותר לעומק על למעשה על בית הספר למקצועות הבריאות ובריאות הציבור ואיך נעשה את החלוקה לתתי תחומים בבתי ספר הללו. יש לנו הרבה מאוד קורסים מתקדמים במדרשה שלנו, אם זה נושאים ביו-רפואיים שנותנים אותם, מעבירים אותם מיטב הרופאים החוקרים, יש לנו פה, זה רק באמת דגימה קטנה של הקורסים שניתנים, יש לנו קורסים שהם ניתנים בחזית המדע ממיטב החוקרים, ויש לנו גם קורסים שונים שקשורים להקניית מיומנויות שונות, אם זה קשור לניתוח והצגת תוצאות, או סדנאות של עיבוד תוצאות, וגם מיומנויות של תקשורת מדעית. אז בעצם שאלתם, ואני ארחיב על זה כרגע, איך מחפשים מנחה ומעבדת מחקר? איך אני בוחר מהמגוון הזה שהצגתי לכם? אז קודם כל, כדאי לחפש חוקרים פעילים בתחום שמלהיב אתכם. אם זה יכול להיות מקורס שנהניתם, או ממעבדת פרויקט, או עצות מסטודנטים או אנשי סגל, כדאי גם לוודא שהמעבדה פעילה, מצליחה, ונותנת הכוונה פעילה ותמיכה, כמו שהייתם רוצים. אז איך, how do we go about it? איך אנחנו מתנהלים עם המשימה הזאת? אז קודם כל, בעמוד השער של הפקולטה לרפואה באינטרנט, אתם תראו שיש פה, ואני סימנתי אותה במסגרת אדומה, רובריקה שנקראת תואר שני ותואר שלישי במדעי הרפואה. אני מזכירה לכם שהמצגת הזו תהיה זמינה לכם גם באתר הפקולטה, אנחנו נעלה אותה ותוכלו לעקוב אחריה ולהגיע לאותם ממשקים שאני מראה לכם כרגע. אז פה בעמוד השער של הפקולטה לרפואה, אתם יכולים לראות שיש פה את הכישורית לתואר שני ותואר שלישי במדעי הרפואה. אתם לוחצים על הכישורית הזו, ואתם מגיעים למעשה לאתר של המדרשה, תואר, לימודי תואר שני ותואר שלישי במדעי הרפואה. ופה למעשה אתם יכולים למצוא בכישוריות האלה פה בצד, וללחוץ על מציאת מנחה לתלמידי מחקר. ואז לאן זה לוקח אותנו? יש לנו עמוד שנקרא מציאת מנחה לתלמידי מחקר, ופה יש לנו בעצם, מה שסימנתי לכם פה במסגרת האדומה, יש רשימת מנחים שמחפשים תלמידי מחקר, זה מין קובץ בוורד שאתם יכולים להיכנס אליו ולקרוא אותו, אני לא מקשרת אתכם אליו כרגע, אבל אתם יכולים לראות פה את הכישורית ולהיכנס בעצמכם. יש לנו גם כניסה למערכת לחיפוש מנחים, ואם אנחנו ניכנס למערכת לחיפוש מנחים, יש לנו פה אפשרות לסמן האם אני לימודים לקראת תואר שני או תואר שלישי, מה מועד ההתחלה המועדף עליי, מה מקום המחקר, האם זה בבית חולים, האם זה בפקולטה לרפואה פה, האם איזה חוג, יש פה חוגים שונים שזה בהרבה מאוד מקרים חופף לאותם נושאים שהראיתי לכם קודם, ואז בסופו של דבר המערכת הזו תפלוט לכם רשימה של מנחים פוטנציאליים לפי אותן הגדרות שאתם נתתם. עכשיו, דרך שנייה לחפש
לחפש מנחה, זה פה באותו עמוד של הפקולטה שנקרא, של המדרשה, בלימודי תואר שני ותואר שלישי במדעי הרפואה. יש גם אופציה להיכנס כאן, תחת המשבצת הזו שסימנתי, למחקר, והמחקר הזה יוביל אותנו למחלקות מחקר במדרשה לתארים מתקדמים. וכאן שוב, יש לנו עוד משבצת שקרוב לוודאי תעניין אתכם מאוד תחת המחלקות מחקר. אחת, זה כבר ביקרנו במערכת לחיפוש מנחים, כבר מצאנו מנחה לפי המערכת לחיפוש מנחים. עכשיו בואו נראה, יש לנו עוד אופציה אחת. יש פה גם רובריקה שנקראת חוברת המחקר של הפקולטה. ואם ניכנס ונלחץ על חוברת המחקר של הפקולטה, אנחנו נתחבר לחוברת מאוד מעניינת שנקראת Pre-Clinical Research 2020, שמעודכנת ביותר. פה בתמונה שהורדתי רואים איזה מין חלקיות של תחילת החוברת הזאת, ולמעשה פה אתם יכולים למצוא את המחקרים שמתקיימים בפקולטה לרפואה, יכולים לדפדף בחוברת הזאת ולראות אם יש משהו שלמעשה מדבר אליכם. אופציה נוספת שיש לכם, זה להיכנס תחת המחלקות מחקר במדרשה לתארים מתקדמים, סליחה, לדוגמה, לבחור לכם איזה מחלקה שמעניינת אתכם, אולי הנושא, למשל, מיקרוביולוגיה ואימונולוגיה קלינית. אתם יכולים להיכנס כאן למחלקה הזו, ופה תיכנסו לעמוד הבית של המחלקה הזו, ואז אתם תקבלו רשימה של חוקרי המחלקה, את השמות של החוקרים, מספרי החדרים שלהם, בתחום המחקר מאוד בקצרה. וגם כאן אתם יכולים לדפדף, לראות מה עושה לכם את זה, למה אתם למעשה מתחברים. אז איך אנחנו יכולים לוודא שהמעבדה היא מתאימה לנו? אנחנו נרצה לוודא שהמעבדה היא פעילה, והיא מצליחה, והיא נותנת למעשה הכוונה ותמיכה. אני מאוד ממליצה שאחרי שחשבתם שמצאתם מעבדה או מנחה שמתאים לדברים שמעניינים אתכם, תקראו על המעבדה, תקראו את הפרסומים המדעיים שלהם ותראו אם זה מדבר אליכם. תפגשו כמובן את ראש הקבוצה, ואני מאוד מאוד ממליצה למי שהולך וניגש לפגוש את ראש הקבוצה, תבואו מוכנים, אל תבואו לראש קבוצה ותגידו לו, טוב, תספר לי מה אתה עושה. לא, תבואו יותר מוכנים מזה, תקראו מה הוא עושה, תשאלו שאלות, תראו שאתם סקרנים, תראו שאתם לגמרי בעניין. וכמובן, אני מאוד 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 ממליצה ומעודדת אתכם לדבר עם סטודנטים במעבדה. אני רוצה לעשות איזשהו סקר קטן, בשבילי, בשבילנו, קצת לדעת מה הרקע שלכם. ואני שמה פה שאלון, אתם רואים אותו? אתם רואים את השאלון על המסך שלי? כן, רואים. יופי, אני פשוט רוצה לעשות, אנחנו רוצים לקבל איזושהי תחושה כללית מאיפה אתם מגיעים אלינו. אני צריכה להתנצל מראש שבאופציה הזאת של הזום, יש לי רק אפשרות ל-10 אפשרויות, אז רשמתי 10 אפשרויות של אוניברסיטאות. אם יש מישהו שהאוניברסיטה שלו לא רשומה פה ברשימה, אז אני מבקשת שתשלחו בצ'אט את השם, מאיפה אתם מגיעים, וניצה וטלי ירשמו לפניהן. אז אני רואה ש... כמעט חצי מכם ענה, בואו נזדרז שנוכל להתקדם, שיהיה לנו איזושהי תחושה מאיפה אתם מגיעים. אני לא כל כך יודעת, האמת, אם יש פה איש מחשבים, אני אשמח לדעת איך אני שומרת את זה, אבל יכול להיות שאני אלך פשוט ללואו-טק, ואני אצלם את המסך בשביל לשמור את התשובות שלכם. אין מה לעשות. אנחנו עובדים עם מה שיש, עם היכולות
הנוכחיות. יש עוד מישהו שרוצה לענות ולא ענה? שיהיה לנו עוד מושג מאיפה אתם? אוקיי, כנראה שמי שרצה ענה, אני אעשה עוד תמונת מסך אחד, שיהיה לנו תיעוד, יופי, אז תודה רבה, ואני ממשיכה. אוקיי, אז דיברנו על, איך אני מציג את עצמי לראש המעבדה, ועכשיו מה בעצם תהליך הקבלה? אז קודם כל אני אדבר איתכם על תהליך הקבלה למאסטר, ואחר כך אני אדבר איתכם על תהליך הקבלה לדוקטורט. אז בתהליך הקבלה, ויש לכם פה למטה גם את הכישורית, שכשהמצגת תהיה נגישה לכם באתר, תוכלו גם לחזור על זה בכל מקרה. אז קודם כל, בשביל להתקבל ללימודי מאסטר, אתם צריכים ממוצע מעל 80 בלימודי התואר הראשון. אתם מבצעים רישום מכוון. אתם כן צריכים למצוא מנחה ותוכנית ראשונית. כי למעשה ברעיון הקבלה שלכם אתם תשאלו גם על התוכנית הראשונית שלכם, וזה כאן רעיון הקבלה, ואחר כך יכולים להתקבל ללימודים. ומהו מסלול הלימודים? אז כמו שאמרנו, קודם כל יש את רעיון הקבלה. אחרי שנה של לימודי המאסטר אתם נדרשים להציג הצעת מחקר, וכעבור שנתיים אתם נבחנים על המאסטר בעל פה, וכמובן מגישים את התזה בכתב, או סדר האירועים זה שאתם מגישים את התזה בכתב, ואחרי זה נבחנים על המאסטר בעל פה, והמאסטר כולו כמובן כולל את המחקר במעבדה, וגם את הקורסים הנלווים. זה המקום להגיד שאנחנו תומכים במלגות לסטודנטים, ובמלגות גבוהות לתלמידים מצטיינים. אז ברור שכולנו רוצים לדעת מה נעשה אחרי המאסטר, מה נעשה אחרי לימודי המאסטר. אז יהיו מאיתנו שילכו אולי לעבוד במעבדות בתי חולים וקופת חולים, יכולים להיות נציגי מחירות בביוטק, בקרה על ניסויים קליניים, מחקר בחברות של ביוטק, הוראה, ואנחנו כמדרשה כמובן מאוד שמחים לעודד אתכם להמשך לימודים לדוקטורט. וכאן נדבר קצת על המשך לימודים לדוקטורט, מהם מסלולי הקבלה. אז קודם כל, תנאי הקבלה לדוקטורט, יש לנו מסלול שנקרא מסלול ישיר, שהוא למעשה לבוגרי תואר ראשון, מי שיש לו ציון של 90 ומעלה, ומצא מנחה, יכול לגשת לרעיון קבלה לתואר שלישי, זאת אומרת, להגיש את כל המסמכים ולגשת לרעיון קבלה. יש לנו גם עוד אופציה למעבר למסלול ישיר, כאשר במאסטר אחרי שנה, או אפילו שלושה סמסטרים מתוך הארבעה, ניתן לעבור למסלול של דוקטורט מתוך המאסטר, שזה בכפוף לכך שהציונים במאסטר הם מעל, ולמדתם מעל 18 נקודות זכות, ויש לכם הצעת מחקר ראשונית מאושרת. זוכרים את ההצעה שדיברנו עליה קודם, שאמרנו אחרי שנה צריך הצעה, לזאת הכוונה. ויש כמובן גם את המסלול הרגיל, שבוגר תואר מוסמך, בציון משוקלל של 80 בקורסים, וציון תזה לפחות של 85. וגם כאן אנחנו מעניקים מלגות גבוהות לתלמידים מצטיינים. אז מה תהליך הקבלה לדוקטורט? כאמור, צריך לעמוד בתנאי הקבלה. צריך למצוא מנחה ושתהיה לנו תוכנית ראשונית. כמובן, כדאי למצוא, וזה נכון גם למאסטר וגם לדוקטורט, כמובן, נושא מרתק, מנחה מוביל בתחום, מעבדה פעילה, כל הדברים האלה. אנחנו תעברו רעיון קבלה, ורעיון הקבלה יבדוק את התאמת התלמיד ואת מסגרת ההנחיה, ואז נפתחים השערים ללימודי התואר השלישי. במסלול הלימודים בתואר השלישי, כאמור, קבלה, אחרי שנה, יש הגשה של הצעת מחקר, מינוי ועדה מלווה, ואחר כך במהלך השנים, כל שנה צריך להגיש דוח, ולומדים גם את הקורסים במהלך התואר השלישי, וכמובן, הכי חשוב, המחקר במעבדה וקידום התזה עצמה. אז בסוף הדוקטורט מגישים דוח מסכם, ולאחר אישור הדוח המסכם ניתן להגיש את עבודת הדוקטורט, בתום ארבעת השנים. אז אנחנו ממנים שופטים לעבודה, שבודקים את העבודה, ובסוף אתם עובדים עם החבורה המאושרת, עם הכובעים,
והגלימות שמקבלים את התארים. וגם כאן בדוקטורט כאמור מלגות גבוהות למצטיינים. וכמו בכל תהליך של מחקר, אנחנו מתחילים אותו בהשערות ובשיטות, ואחר כך בממצאים, ואנחנו מבינים מה המגבלות, ואנחנו חוזרים על התוצאות, ואנחנו יכולים לשנות את ההשערות, בסוף אנחנו מסכמים וכותבים, והכי היינו רוצים שגם יתפרסמו לנו מאמרים, זו אכן פסגת הפסגות. אז איך אנחנו מצליחים בדרך שכזאת? אז קודם כל, הפרויקט המחקר הוא באחריות התלמיד, הוא באחריותכם, לכן נורא חשוב שתבחרו פרויקט שמרגש אתכם, שמעניין אתכם, שמרתק אתכם, וכאמור, הפרויקט הוא כמובן בשיתוף המנחה ובהנחיית המנחה. אנחנו רוצים שתלמדו לימוד מעמיק את נושא המחקר שלכם, תשתתפו בסמינרים, תשתתפו בכנסים, ותציגו את הממצאים שלכם בכנסים ובמאמרים, וכאמור, עבודה קשה, כישרון, יצירתיות, יוסמה, עבודת צוות ושיתוף פעולה, וגם קצת מזל, אף פעם לא מזיק, אנחנו, זה פחות או יותר התמהיל שעוזר לנו להצליח בעבודת המחקר של התארים הגבוהים. אני רוצה לשאול אתכם עכשיו בשבילי, אני רוצה לראות או לשאול אתכם באיזה מקצועות אתם מתעניינים? אתם רואים את הכל? השאלה היא איזה מקצועות אני מתעניין במדעי הרפואה, מקצועות הבריאות, בריאות הציבור ורפואת שיניים. אז מעניין אותי לראות איך ההתפלגות שלנו פה מבחינת הקהל. אוקיי. שתפי אותנו גם, דרורית. אני אשתף אתכם כשהם יגמרו, אני רואה עוד 20 תשובות חסרות לי. לא יודעת אם כל ה-20 יענו, אבל ניתן לזה עוד טיפה להתקדם. אני רואה שבסביבות חצי מהמאזינים שלנו, או מהמשתתפים שלנו ביום הפתוח הווירטואלי הזה, 30 מתעניינים במדעי הרפואה, במקצועות הבריאות יש לי פה 6 מתעניינים, בבריאות הציבור יש 5 מתעניינים, ורפואת שיניים 2 מתעניינים, נכון לרגע זה, ואני רואה שלא ממלאים יותר, הנה יש פה עוד כמה, אבל פחות יותר נשארת דומה. אז עוד מעט אני אציג לכם איך אנחנו מתקדמים מכאן. אז קודם כל אני מאחלת לכם בשמי ובשם כל צוות המדרשה וכל צוות המנחים והחוקרים במדרשה, שיהיה לכם המון בהצלחה. אנחנו מאוד נשמח לראות אתכם מצטרפים אלינו בתור תלמידים לתואר שני, לתואר שלישי. יש לכם פה את הפרטים בקישורית הזו לכל צוות המדרשה שיכול לסייע לכם. ועכשיו, מכאן, אנחנו בעצם נתפצל לחדרים, ואנחנו, ליאת, סיימנו 2 דקות לפני וחצי, תראי זה תזמון. אז יש לנו ככה, יש לנו קישורית לזום לחוגים הפרה-קליניים, שזה כל אותם תחומים שהם קודם, המחלקות שהיה ביולוגיה שלטה, גנטיקה, פיזיולוגיה, פרמקולוגיה, פתולוגיה, אנטומיה, כל אלה זה המקצועות הפרה-קליניים. יערכו את הכישורית הזו, יערכו את הזום הזה, דוקטור חן לוקסנבורג ופרופסור סנת אשור פביאן. ניצה וטלי יעבירו לכם בצ'אט עכשיו את הכישוריות האלה, כך שאתם תוכלו פשוט ללחוץ על הכישורית שמעניינת אתכם ולהיכנס למפגש הבא. בית ספר לבריאות הציבור, תנהל את המפגש פרופסור ליאת לרנר גבע, בית ספר למקצועות הבריאות, ינהלו דוקטור דבי רן ודוקטור דפנה רי אבן רוט, כאשר זה כולל את הסיעוד, הפרעות בתקשורת, פיזיותרפיה וריפוי בעיסוק, ובית ספר לרפואת שיניים, תנהל את המפגש בזום פרופסור תמר ברוש, יש לכם פה את הכישוריות. אני אשאיר את הכישוריות האלה כאן על המסך שלי עוד קצת, ואני לא אסיים רשמית את ה... זאת אומרת, אני אסיים את החלק הרשמי של ההרצאה שלי כרגע, ואני אפסיק את ההקלטה,
אבל